שלום, אני שמחה היום לארח ולהתארח בסיפור של 555, שרשרת צו 8, התעוררות. היום נארח את מלכה קרן, ואנחנו כרגע בחודש השישי, ושש זה אחד מהמספרים של טסלה. זה אומר שהאור בעולם מתגבר, למרות מה שרואים, והשינוי כבר כאן, ולחבר את הידע שמגיע מדרך האור לעולם שלנו כאן. להתחבר לרוח זה כבר לא דבר ארטילאי, זה סוג של חומר שאנחנו יכולים להשתמש כאן על האדמה. אני אציג את עצמי, אני רוזי אור שמש, תקשור ותקשורת עם בעלי חיים ואנשים. אפשר למשל לרפא פיזית בעלי חיים. פיזית אפשר לעזור להם בבעיות התנהגות, או כלבים שהלכו מהעולם הזה ואנחנו רוצים מסר כלשהו, או מה שזה, כל דרך אפשרית, כמו שמטפלים בבני אדם. ומלכה מביאה את האור הזה לעבודה עם עוברים. מלכה, אחד הדברים שהיא עושה רק זה דולה. היא מתקשרת עם עוברים שבדרך ועוזרת לזוגות בדרכם להורות. אז מלכה, ספרי לנו על האוצרות שלך. קודם כל מתרגשת ובהודיה. אני תמיד בתדר של הודיה. תודה על ההזדמנות. אז אני מלכה קרן, ואני דולה. אני דולה בתהליכי החיים. אני מחברת ומעוררת את אנרגיית החיים. גם אצל זוגות, עד עכשיו 17 שנה ליוויתי זוגות. קורס הכנה ללידה, עיסוי לאישה בהיריון עם תקשורת עם העובר, חדר לידה ולאחר מכן. פן נוסף שאני מטפלת זה דולה כמלווה בתהליכים בחיים. אישה שעוברת משבר, אובדן, משבר כלכלי או כל דבר אחר וזקוקה לאישה עם ניסיון. מה זה דולה? דולה זה אישה עם ניסיון. ושהיא מלווה את חברותיה בתהליכים בחיים. אז אני מלווה, אני עוזרת אותה. איך? יש לי כל מיני כלים, תלוי איך לפי הגעת אישיות. לזה? איך הגעת לזה? איך הגעתי לזה? הגעתי לזה אחרי אובדנים קשים, ואני לוקחת נשימה כשהקשה מכל היה לפני 18 שנה, כשבתי הבכורה נפטרה מסרטן השד. היא הייתה בהיריון יקר של תאומים, והיא הייתה חייבת לעבור הפלה בכדי שהיא תתחיל את כל הארסנל של הכימו וכן הלאה. ובזמן שאני יושבת איתה בבלינסון ומחכה שהיא תצא מההפלה, אני מקבלת תמונה שנולד לי נכד חדש בניתוח קיסרי באסף הרופא, ואז אני צריכה לתת לכל אחת את המענה שלה. אבל בעקבות האובדן הזה, אני עשיתי עם בורא עולם, עשיתי איתו חשבון וחוזה חדש. לא עוד תחנה סופית, מהיום והלאה, רק תחנה ראשונה. וכך הלכתי והתמקצעתי ולמדתי את כל המקצועות של הדולה במכללת רידמן. התמקצעתי ועשיתי סטאז' בלניאדו. ליוויתי נשים בתחנה המרכזית החדשה בתל אביב שהגיעו דרך, לא דרך, אחרי שברחו מסודן ואריתריאה ועברו אונס ועברו את מה שעברו, ואני מאמינה שכל אישה צריכה דולה. ליוויתי אותם והם כינו אותי ביג מאמה, כי אני הפכתי להיות האימא שלהם, האימא שהם עזבו שם מאחור. ליווי בשפה אחת ויחידה, כי להם אנגלית קלוקלת ולי אנגלית של תיכון, שפת האהבה, מבט, חיבוק, הבנה, תמיכה, ליווי, להיות, פשוט להיות ולהביא אותי
עם כל מה שיש לי למפגש ולטיפול. וככה התברכתי ב-17 שנה של ליווי של זוגות, 30 שנה ליווי של נשים בכל מיני מצבים בחיים, ועד היום אני ממשיכה. כשהשליחות החדשה שלי, ההדרכה אמרה לי בפירוש, לעזור לעוברים החדשים שרוצים להגיע לעולם, להתחבר אל הזוגות שרוצים ללדת, להביא ילדים. וזאת השליחות החדשה שלי. אז רציתי לשאול אותך בעצם, מה זה דולה בשבילך? מה זה להיות דולה? להיות דולה זה ללוות, כן. ואיך, ללוות, ללוות בכל סיטואציה שמגיעים אליי. אם זה לזוגות, שהיום אני כבר לא מלווה זוגות, אבל לנשים, נשים שעוברות תהליכים של משבר בחיים, של אתגרים שהן לא יכולות לעבור את זה, שם אני נמצאת בשבילם. אז אז בעצם זה כמו קודם כל, להיות רכב, אוקיי. אוקיי, איך זה, אמרת? להיות רחם? רציתי לשאול, בדיוק, רציתי לשאול, מה זה רחם בשבילך אז? אז רחם, רחם. רחם זאת האימא הקוסמית, זאת היכולת של ההכלה, זה היכולת של הנתינה, זה ענקה. אה, כשהייתי צריכה ללוות את הזוג הראשון דרך הסטאז' שעברתי, מאוד התרגשתי בלילה ולא ידעתי למה שיקחו אותי במקום הכי הכי אינטימי שלהם. ואז ההדרכה אמרה לי שאני קנגורו. ומה זה קנגורו? זה הרחם, הרחם הנשי. זה כיס ענק שמכיל, עוטף, נותן גם הכלה רוחנית ופיזית וכל מה שזה אומר. וזה הרחם, זה להכיל את הנשמות שרוצות לרדת לעולם, לעזור להם להתחבר אל הזוגות, זה לעזור לאישה, זה לילדים שלי, זה לנכדים שלי, זה לכל מי שאני פוגשת. אני פשוט רחם שמכילה. מדהימה. איזה שיטות את מטפלת? הבנתי שבשיטות שלך גם אורלי נמצאת, הבת שלך. וואו. ספרי לנו קצת, ספרי לנו על הדבר המדהים הזה. בתחילת דרכי כמטפלת, כי למדתי כל מיני שיטות של רייקי וכן הלאה, ואז הגעתי לאילינג, אילינג שנקרא ריפוי של מלאכים, אצל מרגלית אילון כאן בראשון. וגם אורלי הגיעה ללמוד יחד איתי, כי אורלי, מה שאני גם היא, מה שאני עושה גם היא. ו... וככה למדנו את היכולת להשתמש בכלים אנרגטיים לרפא. כשמגיעה אליי מטופלת, קודם כל זה רעיון טיפולי, לשאול למה היא באה, ואז אני מרגישה פשוט אורלי מגיעה. אורלי מגיעה ומטפלת יחד איתי. אורלי מאוד רצתה שאנחנו נעשה השבת ניצוצות נשמה, כשלמדנו ביחד, שאני נאסוף את הנשים, נעשה מפגש נשים, אני אסביר מה זה השבת ניצוצות נשמה, והיא יחד איתי אנחנו נעשה ריפוי של ניצוצות נשמה. ואני חששתי ופחדתי ולא ידעתי איך עושים את זה. והיום, אחרי שהיא כבר נמצאת בעולמות אחרים, היא פשוט מלווה אותי. אני לפני חודש הייתי במפגש של נשות עסקים, וסיפרתי על אורלי, כי מי שמכיר אותי מכיר אורלי, זה הולך ביחד. ואז איזו אישה ששמעה את הסיפור שלי על אורלי, פגש אותה באיזושהי נקודה מאוד כואבת. ובסוף המפגש נתנו לנו מין מעגל כזה של ריקודים ושמחה והתחברות, והאישה הזאת שראתה אותי איך אני רוקדת בתוך הרחבה ואיך אני משוחררת, כאילו זה האימא הזאת שאיבדה את הבת ככה מתנהגת, זה לא הסתדר לה, היא זזה הצידה כולה בוכה ומתייפחת.
כשסיימנו את המעגל, היא אמרה לי, היא באה אליי, היא רוצה לחבק אותי, שמה ראש על הכתף, והיא שעה בוכה. אני לא מדברת, אני רק נוכחת. שמה לה ידיים בצ'קרת הלב, בסולר פלקסוס, בראש, ומזרימה לה אנרגיה. ולאט לאט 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 הבכי ירד, והיא חזרה לעצמה, והיא אומרת לי, עשית לי ריפוי. למחרת התקשרתי לשאול למה היא בכתה ככה. ואז היא סיפרה לי איפה זה פגש אותה, והיא אומרת לי, אני לא יודעת אם מותר לי להגיד לך, אני הרגשתי את אורלי דרכך. אני ראיתי את אורלי דרכך, והרגשתי את הריפוי שלך יחד עם אורלי. אז אורלי איתי גם בלידות וגם כאן בקליניקה וגם בכל מקום, בעצם המגע, בעצם המבט, בעצם היא איתי, היא חלק ממני. וואו. את ספרי לנו חוויה ככה שקרתה לך לאורך, ככה לאורך כל הדרך, משהו שהכי הרשים אותך, או משהו שאמרת וואו, אני במקום הנכון לי, כאילו, ש, שנתן לך את כאילו, את הגושפנקה על מה שאת עושה. תמיד אנחנו מחפשים כל מיני הוכחות למה שאנחנו עושים. אני עם הבעלי חיים גם היה לי בהתחלה דרך עד שהבינו מה אני עושה. וספרי לי משהו מהחוויה שלך שנשארה איתך, ממטופל או ממקרה שקרה ככה. אה, להתמקד באחד מיני רבות, אני אנסה. למשל, בקורס, כשאני מלמדת קורס הכנה ללידה, והבעל נדבק לכיסא וכולו, הוא לא יודע מה עושים עם זה. אני מלווה אותו, גם הוא צריך תמיכה, גם הוא צריך יחס. אמנם היא סוחבת את ההיריון, אבל הוא גם חווה את ההיריון בדרך שלו. ולאורך כל הדרך אני גם בשבילו וגם בשבילה. נכון שהיא סוחבת את העובר, היא באה אליי לטיפול, היא באה אליי לעיסוי, עיסוי של נשים בהיריון, זה עיסוי מיוחד, ואני מלווה אותה מאז ההיריון שהיא בלחצים מלחיצים אותה שהיא תלך לזירוז והיא לא רוצה, היא רוצה לידה טבעית, והיא מגיעה אליי לעיסוי ואני מתחברת אל העוברית ואני חווה אותה. אני אומרת לה בואי תפגשי אותי כאן, אז היא באה, היא נותנת לי צפחה, בואי תפגשי וואו. אותי כאן, אז יש לי תקשורת עם העוברים. ואז אני מתחילה את כן. העיסוי לאישה. האישה היא גדולה בממדים, בעלה גדול, היא נולדה 4 קילו, בעלה נולד 4 קילו, והערכת משקל של העוברית 4 קילו. וואו. הרופאים מלחיצים שהיא תלך לזירוז. האימא מאיימת, לכי אפילו לניתוח קיסרי, והיא רוצה לידה טבעית. אני אעשה את הסיפור קצר, היא מתקשרת אליי, אחרי כשעשיתי לה את העיסוי והבנתי על מה זה יושב, כל הלחץ שלה, היא מתקשרת אליי ואומרת שהיא בירידת מים. אוקיי, מה את בוכה? הכל בסדר. הנה אני מגיעה, הגעתי אליה הביתה, הבעל לוחץ, הם גרים בבת ים, הוא רוצה שהיא תלך לוולפסון. היא רוצה ללכת לעין כרם כי ההורים שלה ירושלמים. והסיטואציה הזאת, רגע, בואו נבין. כמה זמן יש לנו דרך? אני שואלת אותה, היא אומרת לי כמעט שעה. אמרתי לה, תוך שעה את לא יולדת. את רוצה עין כרם? צאי לדרך, אני נוסעת איתך. הם יוצאים עם הרכב שלהם, אני אחריהם נוסעת כביש 1 לעין כרם. ואני כל הדרך יודעת שאוי ואבוי לי אם היא יוצרת בצד והיא צריכה ללדת, אבל זה בסדר, יש לי את ההדרכה איתי. היא הגיעה בזמן, היא הגיעה יחד איתי ועם בעלה, וילדה לידה טבעית ללא תפרים. זה וואו. שאיימו וואו. עליה שהיא חייבת זירוז והיא חייבת קיסרי, וזה אחד הסיפורים לדעת שהתמיכה שלי והעידוד שלי הביאו אותה לחיזוק הזה בגוף שלה, ביכולות שלה ללדת, ובלי שום התערבות אחרת.
ועד היום אני מחזקת את אנרגיית החיים שיש בך, להתחבר לעצמך, ליכולות שלך, להבנה שהגוף שלך יודע לרפא את עצמו, הגוף שלך יודע ללדת כמו שהוא ידע להכיל הריון, פשוט לחזק אותך, לתת לך את האמון ביכולות שלך, וזה קורה. וכל פעם אני כן. מתרגשת מחדש, כאילו שזה הפעם הראשונה. ספרי לנו למשל מה קורה בעצם עם הגברים שעומדים בצד ומחכים ולא יודעים והם חלק מתוך, כאילו איך הם מתנהגים? מה את עושה אה, שם בשבילו? מה, כאילו איך זה... היו כל מיני מצבים. יש סיפור של זוג אחד שהם הגיעו אליי כי היא הייתה חברה של אורלי, ואימא שלה חלמה על אורלי, אימא שלה לא ידעה שאני דולה, אורלי שלחה אותה אליי שאני אלווה את הבת שלה ואת החתן בהיריון ובלידה. וואו. וככה זה היה, ליוויתי אותם, לימדתי אותם, הוא דבוק לכיסא, הוא לא יודע, אני פה בגלל חמותי, אני לא יודע מה עושים עם זה, וגם שם, לתת לו את המקום, לחבק, זה בסדר, הוא רוצה לצאת החוצה, זה בסדר, תצא, אני פה, לך תתאוורר, הוא לא יכול לעמוד במצבים, יש כל מיני מצבים בחדר לידה, ריחות, כאבים, טראומות, הכל צף ועולה בעוצמות, זה בסדר, תלך, אני פה. בהיריון, בלידה השנייה הוא כבר היה יותר פעיל, בלידה השלישית בכלל לא היה משוחרר, 3 הריונות, 3 לידות שליוויתי אותם, גם אצלו חיזקתי את היכולות שלו לעמוד בסיטואציות האלה, ללוות אותה, להיות בשבילה, לתמוך בה, כשבהתחלה הוא היה כולו ככה, ואחר כך הוא השתחרר והוא היה חלק מהתהליך, הוא חתך את חבל הטבור, הוא היה חלק, וזה כבר אחרת, זה עולם אחר. זה פשוט להיות, איזה לחזק, מרגש. לחזק אצלו את היכולות שלו, לחזק אצלה, לחזק את החיבור ביניהם, לדעת שזה כן. מעכשיו והלאה, זה עולם ומלואו, שאתם מגדלים את היצירה שלכם, זה נכון. לא, אין פתק החלפה, צריך לחזק את זהו, האהבה, ועם באמת. זה הלאה. וואו, איזה מרגש זה גם לחוות את זה מהצד של הגברים, כאילו לראות, כי בדרך כלל תשומת לב הולכת לנשים, כמו שאנחנו יודעות, ומטבע הדברים. כאילו, איך היית מגדירה אולי את השליחות הזאת? איך היית, כאילו, אם אפשר בכלל להגדיר משהו היום, היום זה הכל מתחבר להכל, כי השדה הוא אחד, אבל איך היית בכל זאת אנחנו מגדירה מחוברים, אנחנו כולנו מחוברים בשדה אחד גדול. ומה בדיוק? שאני חווה מבברץ גם אצל הסביבה שלי, משפיע על בעלי, משפיע על הילדים, וזה עובר לשכנים, לשכונה, לעיר, זה תדרים שעוברים הלאה. ואני מאמינה, אני בכלל יש לי את הגן הזה של אופטימיות ואמונה שלמה בכוח החיים, בחיות, באנרגיה הזאת, בתדרים שאני חיה עם זה כל הזמן בהודיה. ואני יודעת ממרום גלי כאוניברסיטה של החיים שלמדתי וחוויתי על בשרי, שבאנו לעולם הזה בכדי לחיות את החיים במלואם, את כל מה שהחיים מביאים לנו. ויש קשת של רגשות, אנחנו גם וגם וגם וגם, פשוט איך אני מפרשת, איזה פרשנות אני נותנת למציאות, איך אני מתרגמת את זה, איך אני מתמודדת מול המציאות. ואני מאמינה שדומה מושך דומה, ברגע שאני מרפאה את זה אצלי, אני מרפאה את זה בשושלת הדורות, אני מרפאה את זה בסביבה שלי, ואני עושה את זה, ואת עושה את זה, ועוד אחת עושה את זה, ועוד אחת עושה את זה, ואנחנו רשת כזאת של אחת שמשפיעה על השנייה, אחת עוזרת לשנייה, ואני רוצה לשתף בכלי שאני עושה,
כשאני נתקלת מול איזשהו אתגר, איזושהי בעיה בחיים, אני שמה את עצמי, משכפלת את עצמי מולי, כאילו שיושבת מולי מטופלת. המטופלת היא קרן מלכה, ואז אני מפעילה רעיון טיפולי אצלה, ואני שואלת אותה. אני שואלת אותה את השאלות שאני שואלת ברעיון הטיפולי, וכותבת. והתשובות שמגיעות זה פשוט טיפול אישי, רגשי, כמו שאני עושה למטופלת. אבל יש מצבים שזה חזק ממני, שאני צריכה עזרה. אז אני יודעת לפנות לחברות. החברות פונות אליי, אני פונה אליהם, וזה הרשת, זה הרשת החברתית, זה האור, זה מה שאנחנו עושות אחת עם השנייה, ודרך ריפוי שאני קיבלתי מחברה, ודרך ריפוי שאני מעבירה לחברה, זה מרגש כל פעם מחדש. איך זה קורה? זה פלא. זה נכון. ריפוי קוונטי. בדיוק. וזה כשאני התחלתי לעבוד עם הבעלי חיים, ואנשים לא הבינו מה אני עושה. כאילו, איך אני מטפלת בבעל חיים מרחוק. זה בדיוק על אותו דבר. זה בדיוק השדה הקוונטי, הכל אחד. אנחנו יודעים שבעלי חיים וצמחים וגם דומם היום מתחבר לעניין. ואפשר לטפל מרחוק בכל בדבר הזה, זה מתחבר. אני מטפלת בבעלי חיים כשאני מבקשת גם עזרה או שהם באים לבד, בעלי חיים אחרים שעוזרים לי לטפל בבעל חיים של אותו אדם שפנה אליי. זה אז בדיוק אותו דבר, עזרה, אז את עם כן, בעלי חיים בדיוק, ואני עם בדיוק, נשים וזוגות. בדיוק, אין ספק, האנרגיה אין לה גבולות, כן. זה מתפשט, זה עובר. יש את העניין הזה של חיווט. בחיווט אני מטפלת מבלי שאני רואה את המטופלת, דרך הטלפון, פשוט ככה. ומה קורה כשיושבת מולי מטופלת, אני מתבוננת בה, אני מקשיבה, ואני מקבלת המון אינפורמציה דרך שפת הגוף, דרך הבגד, דרך מילה, דרך משהו פתאום זז לה פה כשהיא אמרה איזושהי מילה. בחיווט אני לא רואה אותה, אני מתחברת לשדה האחד, אני מתחברת למקור הנשמה שלה ודרך המדריכים שלי ושלה, והריפוי והתשובות מגיעות משם. כשהריפוי נעשה אני אומרת וואו, כל פעם וואו מחדש, כאילו זה פעם ראשונה. חברה התקשרה אליי, היא מיואשת, ואז אני עושה למשל כלי אחד, אני בודקת על סקאלה איפה הגופים האנרגטיים שלה עומדים, הגוף הפיזי, אנרגטי, רגשי ורוחני, ובסקאלה שמ-1, מ-0 עד 100, פתאום אני מגלה, אני אומרת לה תזרקי מספרים, אני לא אומרת לה מה אני בודקת, היא זורקת מספרים, ואני רואה איזה פער יש בין הגוף הפיזי לרגשי, למנטלי, שתביני היא הייתה על 2 מתוך 100 וואו, בגוף הפיזי, היא סובלת מפרקינסון. אני מתחברת אליה לשדה שלה, מבקשת ממנה שהיא תתמסר, נשימות עמוקות, ולאט לאט אני מעלה את הסקאלה, ואני מאזנת בין כל הגופים ל100. כשאני מקבלת את ההדהוד, מה זה עשה, איך היא מרגישה, איך היא חזרה לעצמה, זה כל כך מרגש, כאילו, כל היום אני תודה בורא עולם, תודה בורא עולם, זה לא מובן מאליו, אבל מה קורה ברגע שאני פותחת את עצמי, אני מאפשרת, ואני מאמינה שאני בדיוק, יכולה לרפא את עצמי, שאני יכולה להגיע לאיזון, אני פשוט עושה את זה. בדיוק. זה מאוד, אני רואה לפעמים הרבה השלכות ממה שאת מספרת על מה שאני עושה. בעצם הטיפול בבעל חיים, כשאני
מטפלת, המון פעמים זה בעיות רגשיות שהם רוצים להראות לבעלים שלהם, שבאים להראות להם משהו שלא בסדר אצל הבעלים, וככה יוצא שגם הבעלים משתנים, ובעקבות זה שהבעלים משתנים, זה מדהים, הכלבים משתנים וזה מסתדר. זאת אומרת, זה מדהים. יש את הם סוג של מראה, הם מראה, בהתנהגות הם שלהם, מראה, הם סוג הכל, של מראה למה נכון, שהבעלים חווה. אז זה נכון, פשוט מדהים שדרך החיות את מרפאה 1+1, גם את הבעל חיים כן, כן, וגם כן, את ממש, הבן אדם, את היה לי, הבעלים של החיים, זה פשוט מרגש. כן, היה לי מקרה שבעלים הגיע למצב שהוא היה מנובה, והחיה שליוותה אותו והגיעה לסיומה שהוא כבר היה מבוגר ורצה זה, ואז הטיפול שנעשה עם הכלב, הכלב אמר לו במה לטפל והוא לא רצה להאריך את החיים, הכלב לא רצה הארכת חיים, הוא רצה שזה יסתיים כמו שזה, אבל הוא ביקש מהבן אדם שימשיך בטיפול כי הוא ראוי לעשות להיות מטפל, והוא היום מטפל בחסד, אז תראי איזה קשר זה עושה. זה פשוט, הם אומרים לנו, הם רואים אותנו יותר טוב מאשר אנחנו את עצמנו לפעמים. נכון. אה, עוד שאלה, בעצם, איך את רואה, מה החזון שלך בעצם לגבי העולם? איך את רואה את העולם יחד עם התדר של האור שאנחנו מחוברים אליו עכשיו, שהכל אחד בעצם, איך את רואה את זה? מה החזון? אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד היסטורית, מאוד מאוד משמעותית בהיסטוריה. ואני, כמו שאמרתי, אני אופטימית, אני פחות רואה טלוויזיה ופחות מאפשרת לשלילי להיטמע בתוכי. אני יותר מהדהדת החוצה אנרגיות של אמונה, שמתוך התוהו ובוהו הזה יצמח משהו חדש, אין אופציה אחרת. זה לידה מחדש של מה שקורה בארץ, מה שקורה ביקום, מה שקורה בפן האישי של כל אחד מאיתנו. וזה ההזדמנות של כל אחד מאיתנו לפרוץ ולתקן. אבל אני מאמינה, כמו שאנחנו בשדה מחובר, שברגע שאני עושה את העבודה, ואני משפיעה על הסביבה, ואת משפיעה על הסביבה, איך אנחנו מפרשים את המציאות, כך אנחנו נהדהד של דומה מושך דומה, כך נהדהד לסביבה, ואני מאמינה, אני יודעת פשוט ברמה של ידיעה, שהעולם הולך להשתנות, מה שהיה כבר לא יהיה. כבר ומה, משתנה. כן, אנחנו בתהליכים, וזה כן, הולך כן. להשתנות, את אומרת על הנובה, את אומרת על כל מה שחווינו, כל הטראומות של כל אחד מאיתנו נושא על גבו, בנשמה שלנו, אנחנו סוחבים את כל זה. אז אם נרפא את זה, ננקה את זה, ולא נאפשר לעבור הלאה לדורות הבאים, אני מאמינה שאנחנו יכולות לעשות פה שינוי משמעותי. כי זוג שרוצה להיכנס להיריון, והוא חווה את כל מה שהוא חווה בתקופה האחרונה, הוא יביא את כל זה לעובר, לעוברית. לא, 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 אנחנו לא מסכימים לזה. אנחנו ננקה את הכל אנרגטית, ואז התינוק ירד לעולם אחר. ההכלה שלו תהיה אחרת, של הזוגיות, של ההורות, של הקליטה של ההיריון, של בכלל, העולם הולך להשתנות, אין לי ספק. ואנחנו נעזור לזה. אני רוצה, כן, ברור, אנחנו בתדר האור, ואנחנו מביאים את הלמעלה בחומר, את הרוח לחומר. מחברים את הרוח לחומר. רוח לחומר. רציתי ממש להודות לך, את מדהימה, את עושה, את ממש ריגשת אותי, היה לי כיף לשוחח איתך, ותודה עלייך, תודה רבה. תודה על הזכות, תודה על הזכות, תודה על הפיילוט הזה, ותודה שאנחנו יכולות להביע את מה שאנחנו עושות. אמן, תודה. נתראה, נתראה אהובה, תודה.